מה הולך חברים יקרים, כאן מוטי קיי בסרטון נוסף, ובסרטון של היום אני הולך לספר לכם את כל המידע המטורף והמדויק על יום הדין שאף אחד עדיין לא סיפר לכם, כולל שימו לב, סקין מאוד יפהפה ונדיר של יוטיוברית מחוץ לארץ שעומד לצאת, ואתם תראו עכשיו את זה לפני כולם. אז לא יש כוח עכשיו להירשם לערוץ עם פעמון ולתת בלייק לסרטון, זה ממש חשוב. אני רוצה להתקן אתכם לגבי משהו ממש חשוב, כרגע מתנהלת הגרלה באינסטגרם שלי. מה שאתם צריכים לעשות כדי באמת להשתתף בהגרלה, שתי הגרלות בשבוע, כל שבוע, זה להירשם לערוץ עם פעמון ולשלוח תמונה שתי מכות בחנות MTI, וכמובן לתת בלייק, זה ממש חשוב. לגבי משימות Strong the Agency שעומדות לצאת לנו, הם בעזרת השם ייצאו ביום חמישי הזה, אז מה שנקבל מהם זה פיקקס יפהפה, גליידר יפה וסקין למשקים, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ. מטרת לייקים, 3,000, אנחנו מסוגלים, תשתפו את זה לכמה שיותר חברים את הסרטון, זה ממש חשוב. וגם מי שלא מכיר, כל יום בשעה 3:30 בצהריים יש לייב, אז חברים יקרים, שתהיה צפייה מענה לכולם, ובואו נעבור לסרטון. אז שלום לכולם וברוך הבא לסרטון נוסף, והגענו סוף סוף לאירוע יום הדין, זה ממש קרוב. אז כמו שאתם רואים, מולי כרגע יש טיימר שמראה כרגע על 6 ימים, 7 שעות, 50 דקות ו-50 שניות בדיוק. אז כמו שאתם יודעים, אירוע יום הדין ממש מתקרב אלינו, הוא הולך להתקיים בתאריך 30/5 בשעה 9:05 במוצאי שבת. אז עוד פעם, זה יהיה התאריך ואני הולך לשדר את האירוע הזה. אני רוצה עכשיו שתרשמו לי כבר כאן למטה בתגובות אם אתם הולכים להגיע ולראות איתי את האירוע המטורף הזה. וכמו שאתם רואים שאנחנו נכנסים כרגע לחדר המידס, אנחנו רואים דבר נוסף מעניין ומטורף שעוד פעם מתפוצץ כרגע שאני מצלם את הסרטון. באמת אנחנו רואים את העיגול המטורף הזה, זה נראה לכם כאילו יש פה איזה גלים רדיואקטיביים, אני לא יודע בדיוק מה יש שם, יכול להיות שזה בעצם הצורה הסופית, אם אתם רוצים זה נראה ככה על המסך, אתם רואים את זה כרגע. וגם בחדרו של המידס יש לנו 6 ימים 7 שעות, וואו חבר'ה זה ממש קרוב. ובואו נדבר על כמה דברים מעניינים, מי שלא יודע, יש את המשימות שקוראים להם משימות Strong the Agency, הן עומדות לצאת לנו ממש בקרוב, יום חמישי כנראה, אז אתם מוזמנים כבר עכשיו להירשם עם פעמון ולדעת איך משיגים את כל הדברים חינם, גליידר, פיקקס וסקין הנשקים. וקדימה, בואו נתקדם לאזור דה אג'נסי. אוקיי, אז זה אירוע יום הדין, הנה הוא כבר ממש מתקרב אלינו והולך לקרות כנראה חלקו המרכזי בדה אג'נסי. ואני רוצה שתשימו לב לכמה דברים ממש מעניינים שאני הולך להראות לכם כרגע. אז, כמו שאתם רואים שאנחנו מתקרבים לכיוון המטורף הזה שממנו עומדים כנראה לצאת הטילים, אנחנו רואים בועות. אני רוצה שתרשמו לי עכשיו כאן למטה בתגובות מה אתם חושבים בעצם שהבועות האלה מראות לנו, כי כמו שאנחנו יודעים בסרטונים הקודמים שהראיתי, מפה בעצם הולכים כנראה לצאת בעצם הנשקים, בסדר, והולך להיות פה הפצצות. אז אני רוצה שתראו בכל מקום שאני אוכל אליו יש בועות, זה ממש מטורף. אם היה לי זמן הייתי מנסה לפוצץ את זה איכשהו, אבל הנה גם פה אנחנו רואים בועות. האם באמת, וואו, מה הולך לצאת מפה, זה מטורף. דבר נוסף ומעניין שאני רוצה לדבר עליו, אתם זוכרים שבסרטונים הקודמים אמרתי שבאמת המקום הזה הולך להשתנות מגוסט לשאדו, ועד עכשיו לא חווינו את זה, לא, המקום לא השתנה ושום דבר לא קרה. אז אני רוצה להתקן אתכם בכמה דברים חשובים. מי שלא יודע, דגרוטו פעם הייתה מקום רגיל והיא הפכה למקום, אחרי כמובן שהיה שם את הפיצוץ, אז היא הפכה לשאדו. מקום נוסף שעבר פיצוץ זה דריג, כמו שאתם זוכרים, TNT הרגילה שלטה שם, ועכשיו זה הפך לשאדו. אז האם גם אחרי האירוע המטורף שיהיה ביום הדין בתאריך ה-30/5 בשעה 9:05, הוא הולך להתקיים, כמובן אני הולך לשדר אותו, תגיעו ללייב, תרשמו לי כאן בתגובות אם אתם הולכים להגיע, האם אחרי האירוע הזה סוף סוף אנחנו נראה בעצם את מה שאמרתי והמקום הזה יהפוך מגוסט לשאדו, את זה רק נגלה באירוע המטורף הזה. אוקיי, מוכנים? אז כרגע אני הולך להראות לכם על המסך הדלפה מטורפת של איך הולך להיראות הסקין המטורף של היוטיוברית, קוראים לה לוזר, ואתם חייבים לראות את זה. זה הולך להיות גם הריקוד שלה וגם הסקין עצמו, תראו ותגידו לי מה אתם חושבים.
אוקיי, לדעתי זה היה אחד היפים. וואו, זה היה נראה ממש טוב. כמובן לא לשכח שיום חמישי עולות משימות Strong the Agency, לא לשכוח לעקוב אחרי גם באינסטגרם וגם בדיסקורד. למה לעקוב באינסטגרם? כי למה להיות פריירים שאני עושה לכם מלא הגרלות כל הזמן? למי שתומך ושולח שהוא עם הקוד שלי בחנות MTI, הקוד הכי טוב במדינה, ואם אני גם באמת עוזר לכם במלא הדלפות, מלא סרטונים, אז אני אשמח שתשימו את הקוד הזה בחנות ותרשמו לי כאן בתגובות שאתם חדשים ונרשמתם לערוץ. אתה עכשיו יכול להיות הרשום ה-53,000 שלי, אז תירשם. תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון, נתראה בסרטונים הבאים, אוהב אתכם המון.